דוגמה, אני לקחתי את הנושא של הדיוטי פרי, בסגנון עמק יזרעאל. העמק הוא חלום. יהיה פינה ירוקה, בין הוויסקי לטבק יהיה גם איזה אקורדיוניסט שינגן לנו שירי עמק של הניחוח הציר. אתה בא לו עם בוסם, מוצרים מכל הקיבוצים, מלפפונים, עגבניות, אולי אפילו כותנה. רעיון, מים קדושים מהקישון, אין לי שום בעיה, הכל עם אחר. אז אני לא רוצה שכל מיני אנרכיסטים שמתנגדים לפרויקט יבואו וישימו לנו מקלות בגלגלים, או כמו שאומרים אצלנו, ציפורים במנועים. יהיה רעש, זיהום אוויר, לא נורא, זה לא העניין. העניין זה שאפשר לעשות הרבה כסף. אפשר לצבוע את המסלולים בירוק. למשל, אגד צבעו את האוטובוסים שלהם בירוק, מאז הם לא מזהמים. כן?